מכיר את אופיר. מה אופיר אוהב לעשות? לנגן ולשיר. ביום קיץ חם, מה אופיר אוהב? גם תירס חם. יום אחד יצא אופיר לטייל. ביד אחת קופסה, נכון? וביד שנייה מקל. איזה כיף, במקל לתופף. זה כביר, לתופף ולשיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. שמעת שירה לירון? יואו, בא דלת עופרון עם פעמון. נסע לירון בעקבות אופיר, וגם היא שרה את השיר. מה היא שרה? מה היא שרה? בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. שמע גם יהב שיר, טוב ופעמון. צעדה גם היא ובזרוע דובון. יהב עם דובון, נכון? לירון עם פעמון, נכון? מתופף אופיר, ושלושתם שרים את השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם. וואו. שמע גם צור פורץ לחצר, הוא בחצוצרה מחצרר. צור רץ אחרי יהב והדובון, נכון? אחרי לירון והפעמון, נכון? אחרי אופיר, וכולם שרים את השיר. בים בם בם, תירס חם, תירס חם, בים בם בם.